היי כולם, מה המצב? היום אני רוצה לדבר קצת על משולש פסקל, קצת להסביר כל מיני דברים עליו ולהראות כמה סקריפטים שבעצם איתם אנחנו יכולים לראות את התכונות הייחודיות שיש לדבר הזה. אוקיי? אז בוא נתחיל מרק בגדול להבין מה זה. אז משולש פסקל זאת כנראה טכנולוגיה חוצנית שבני אדם קיבלו לפני אלפי שנים, אבל לא משנה מאיפה זה הגיע, מהרגע שיש לנו את זה אנחנו יכולים להשתמש במבנה הזה כדי ללמוד כל מיני יחסים מיוחדים שיש למספרים מכל מיני כיוונים שנסתכל על המשולש הזה, ואם נדגיש כל מיני מקומים מסוימים או תכונות מסוימות, אז נבחח שתמון בו המון המון ידע. למשל, טוב, בוא נתחיל קודם כל איך הוא מורכב. אז הצורה הכי פשוטה לדעתי להבין אותו זה בעצם המבנה של משולש שמתחיל מהנקודה העליונה, מהקצה שלו, זאת בעצם השורה האפס, זו השורה הראשונה, זו השורה השנייה, זו השורה השלישית, השורה הרביעית. כן, לפי האלכסון הזה אנחנו יכולים לראות איזה מספר שורה אנחנו, אז זו השורה העשירית, אוקיי? ובעצם כל פריט בשורה הוא בעצם תוצאה של סכום שתי הספרות שנמצאות מעליו, או המספרים שנמצאים מעליו. כן, ככה שלמשל 10 הוא תוצאה של 6 ו-4. 15 זה 10 ועוד 5, 20 זה 10 ועוד 10, 126 זה 56 ועוד 70, 5 זה 1 ועוד 4, 36 זה 8 ועוד 28 וכולי. אז ככה אפשר להסביר בגדול את איך המשולש הזה מורכב, ולהתחיל להסתכל על היחסים השונים המיוחדים שיש למשולש הזה. אחד יחסים המעניינים הוא למשל גם כן ש-4 כפול 3, כן, זה בעצם 12 כפול 1, כן, השלושה מספרים האלה שסביב ה-3 הזה, אז 4 כפול 3 כפול 1, שזה 12, זה יהיה שווה ל-2 כפול 1 כפול 6, זאת אומרת גם כן 12. גם פה מסביב ל-10 הזה, אז אנחנו מדברים על המספר הזה, זה, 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 זה וזה. אז 15 כפול 10 כפול 4, כן? בואו נראה. 15 כפול 10 כפול 4. אוקיי? 15 כפול 10 כפול 4. אז זה צריך להיות שווה ל-6 כפול 5 כפול 20. אוקיי? אז 6 כפול 5. נעשה 6 כפול 5 כפול 20. אוקיי? אז אנחנו מקבלים את אותם התוצאות מסביב לכל מספר. יש לו כזה מעטפת שגם כן יש בה איזשהו סוג של הרמוניה. עכשיו, הצירים האלה, האלכסונים בעצם של המשולש הזה, הם גם כן מיוחדים. הם נותנים לנו בעצם מה שנקרא triangular numbers. הסדרה הזאת היא כל אחד מההתחלה עד הסוף, הסדרה הזאת זה סדרת המספרים הטבעיים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כן, כל המספרים החיוביים עולה למעלה, והסדרה הבאה היא כבר סדרה שאנחנו יכולים להבין אותה פה, של אם הייתי רוצה לצייר בעצם משולש על ידי, כן, עיגולים, אז כמות העיגולים שהייתי צריך, כן, בשביל ראשון זה 1, אחר כך 3, אחר כך 6, אחר כך יש פה 10, וזה בעצם הסדרה שיש לנו פה, 1, 3, 6, 10, 15. כאשר הסדרה הבאה היא כבר מביאה לנו משולשים תלת מימדיים, כן? בעצם משהו כזה, אז בשביל לייצר, עוד פעם מתחילים מ-1, זה תמיד יתחיל מ-1, אבל הפעם הבאה זה יהיה 4, כן, יש לנו פה משולש, ואם עוד מימד של המשולש הזה, יש לנו 4 עיגולים, אחר כך 10 עיגולים, 20 עיגולים, וזו הסדרה הבאה. כאשר אם נעבור הלאה ל-4 מימדים, 5 מימדים, 6 וכולי, אז זה כבר נהיה דברים שקצת יותר קשה לדמיין.
אוקיי, אז בואו נבין רגע מה יש לנו פה, מה הנוסחה. אז בעצם הנוסחה שאנחנו יכולים להשתמש בה כדי לחשב ולעשות את הדבר הזה עם פייתון, זה בעצם הנוסחה הזאתי, שבעצם מגיעה מקומבינטוריקה, ואומרים אותה n choose k, זאת אומרת, זה בעצם הנוסחה שלנו, אנחנו נשתמש פה בעצרת, אוקיי? ואנחנו על כל... בוא נראה תכף את הדוגמאות האלה, אבל כן, זה המיקומים שלנו, אתם יכולים לראות את זה כמין מטריצה, את הסדרה הזאת, זה בעצם נמצא בשורה ה-0, במקום ה-0, כאילו יש לנו רק עמודה אחת, שהשם שלה זה 0, כן? אבל זה זה וזה, זה 0-0, פה זה יהיה אז 0-0, ופה זה יהיה 0-1, סליחה, פה זה יהיה 1-0 ו-1-1, פה זה יהיה 2-0, 2-1 ו-2-2, כן, ממש כמו שיש פה. הסדרות האלה, זה הסדרות של המיקומים, אוקיי? ולפי זה אנחנו יכולים לחשב בעצם את הדבר הזה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים את המספר שיש במקום הזה, כן, אז אנחנו שמים פה בעצם 3 עצרת, ואז כאן 1 עצרת כפול 3 מינוס 1, כל זה בעצרת, אוקיי? כל הדבר. זאת אומרת, זה וזה. אז זה הנוסחה, ואם אנחנו ננסה לראות את זה בפייתון, אז זה הדוגמה. אז מימשתי פה פונקציה נפרדת בשביל העצרת, כן, זאת פונקציה רקורסיבית שמחזירה לנו את עצמה, כאשר היא שולחת בעצם את x מינוס 1, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד ש... זה יגיע למצב ש-x הוא 1, ואז הוא יחזיר 1, אוקיי? ואז בעצם אנחנו נקבל את מה שנקרא הצרת, זאת אומרת, אם נשלח 4, אז הפונקציה תחזיר לנו את הערך של 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1, אם נשלח ל-7, אז יהיה 7 כפול 6 כפול 5 כפול 4 כפול 3 כפול 2, זה, והיא תחזיר לנו את זה בעצם, את התוצאה של ההכפלה הזאת, זה בעצם מה שהפונקציה הזאת עושה. ואז מה שאנחנו עושים פה זה רצים על לולה לפי הכמות שורות שאנחנו רוצים, וכל שורה אנחנו בעצם, כדי שזה ידפיס לנו משולש, אז קודם כל אנחנו מדפיסים כמה רווחים לפי המקום שלנו כרגע, או לפי הכמות של הפריטים מינוס האייטם הספציפי שאנחנו נמצאים בו עכשיו פלוס אחד, ואנחנו פה מספקים לפונקציית הפרינט גם את end כדי שהיא לא תראה שורה אחרי כל הדפסה, ואז נוכל בעצם לקבל את המבנה הזה של הדפסות עוקבות על אותה שורה, ורק בסוף אנחנו נראה שורה בעצם פה במקום הזה, זה מה שמוריד אותנו שורה, ואז בכל שורה זה מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו עושים את הפורמולה הזאת, שזה בעצם בדיוק מה שראינו מקודם בנוסחה, כן, מה שמופיע לנו בעצם פה. n עצרת חלקי k עצרת, סוגריים n מינוס k בעצרת, אז זה בדיוק מה שממומש פה. פקטוריאל i חלקי פקטוריאל j כפול פקטוריאל i מינוס j. אוקיי, אז זה מה שנותן לנו בעצם את המבנה הזה של המשולש פסקל פה בטרמינל, אני יכול להדפיס אותו. בוא נראה את זה רגע. אוקיי, אז זה בעצם אנחנו מקבלים את אותו הדבר, גם כן, 3 ועוד 3 זה 6, 3 ועוד 1 זה 4, 5 ועוד 10 זה 15, וכולי. אז עכשיו, זה בעצם הצעד הראשון. הצעד הבא, זה שאני רוצה שנסתכל על... על, בוא נראה, על, על עוד תכונה מעניינת שיש לנו פה. כן, התכונה שאומרת שאם נסתכל על, על הערך, בוא נחשב כמה כל הפרטים בכל שורה, מה יהיה הערך שיצא לנו. ונראה אם אנחנו מכירים את הסדרה הזאת. אז כמו זה מתחיל באחד, אחרי זה יש לנו פה 2, עכשיו 4, פה יש לנו מה זה... 6 ועוד 2, 8,
פה יש לנו 10 ועוד 5 וזה, זה 16. אוקיי, אז אם אנחנו נסתכל, אז יש לי פה סקריפט שעשיתי שעושה בדיוק את זה, מחשב לנו את השורות. אז כאן עדיין עם הפקטוריאל הזה, פה יש עוד רשימה שאנחנו בעצם בסוף של כל לולאה פנימית, כן, פה אנחנו מחשבים את השורות, בעצם בלולאה החיצונית אנחנו כל פעם יוצרים רשימה חדשה, ממלאים את הרשימה הזאת בפריטים שיוצא לנו מהנוסחה הזאת, שמקודם פשוט הדפסנו אותה, עכשיו שמרנו אותה למשתנה, ואנחנו שומרים אותה בתוך רשימה, ואז בסוף של כל לולאה פנימית כזאת, כן, בסוף של כל כן, אחרי שעשינו את זה ואת זה ואת זה, אז אנחנו מסכמים את כל הדברים האלה ביחד ודוחפים את הסיכום הזה בעצם לתוך רשימת הסיכומים, אוקיי, פה, ואז בסוף אנחנו מדפיסים את רשימת הסכומים שלנו. אז אני אריץ את זה, אבל מה שאני אעשה זה, קודם כל אני אוריד את כל החתיכות שפשוט מדפיסות לנו את המשולש, ופשוט נסתכל על התוצאה שיצא לנו. אז נראה את זה, וזה פה ככה. אוקיי, אז הסדרה הזאת, זה הסדרה שיצא לנו, והסדרה הזאת זה כמובן למי ש רואה את הערוץ הזה ומבין קצת בתכנות, אז זאת בעצם הסדרה הבינארית, כן, שבעצם אם נסתכל על זה, אז זה בעצם 2 בחזקת 0, 2 בחזקת 1, 2 בחזקת 2, 2 בחזקת 3, 2 בחזקת 4, 2 בחזקת 5, 2 בחזקת 6, 2 בחזקת 7, 2 בחזקת 8 וכולי, כן, לפי זה אנחנו יכולים לעשות קידוד לערכים בינאריים. אז שוב, אני מזכיר, זה בעצם הסיכום של כל שורה פה במשולש הזה. אז הדבר הבא שהוא די מעניין פה בדבר הזה, במשולש הזה, זה הנושא של מספרים, מספרים ראשונים. בעצם הטיעון הוא ש לכל שורה פה, אם היא עם מספר ראשוני, כן, בצד באחד הצדדים, כן, אם תשימו לב, זה תמיד סימטרי לשני הצדדים. אז נגיד אם אנחנו פה עם 7, שזה מספר ראשוני, אז כל הספרות, כל המספרים שיש לנו באותה השורה, יתחלקו ב7 בצורה יפה בלי שארית. אז הדבר הזה יכול להראות לנו את המקום של יש פה סקריפט שיודע להראות לנו את המקום של המספרים הראשונים. ומה שעשיתי פה, זה קודם כל פשוט מימשתי איזושהי פונקציית is prime, כן, שבודקת האם מספר הוא מספר ראשוני, ולפי זה היא מחליטה, כן, פה בכל סיבוב, היא מחליטה אם לצבוע בעצם את המספר הראשוני בטור הזה, וזה רק כדי לתת לנו איזושהי אינטואיציה לבדיקה. בוא נראה את זה רגע. אז נעשה זה ככה. אוקיי, אז אנחנו רואים כן, 5, כן, 10 מתחלק ב-5, 21 מתחלק ב-7, 35 מתחלק ב-7, כן, 35 מתחלק ל-7, אוקיי, 11, אז אנחנו רואים ש-165 מתחלק יפה ב-11, אוקיי, וגם 330 מתחלק יפה ב-11, אוקיי, וכולי, 13, אז אנחנו יכולים לדעת בוודאות ש-1716 מתחלק יפה ב-13. אוקיי, אז יופי, אז זה הדבר הזה. נמשיך הלאה, יש משהו שנקרא פיגורט. פיגורט, רגע נראה, אני חושב, כן, אני חושב שהדבר הזה, בואו נריץ את זה רגע, נותן לנו
מסתכל על הציר, טיפה מזיז את המשולש בעצם, בלי הרווח הזה פה בהתחלה, פיגורת, כן, ככה, ואז אנחנו יכולים לראות בעצם את ה... את הצורים, את הצירים האלה שדיברתי עליהם מקודם, את הלחסונים יותר בקלות, זה הלחסונים האלה, ובגדול פיגורטים, אם קראתי לזה מקודם triangle numbers, אז זה עוד דרך לקרוא לזה, זה פיגורט, כן, אם אני אעשה לזה קופי, ונסתכל, אופס, אז איפה הלכתי? כן, ככה אם נכתוב פה פיגורט, אז יהיה לזה... נוכל לראות את התמונות של הדברים האלה. כן, שזה קצת יכול לעזור עוד קצת להבין את הנושא הזה. יופי, אז בואו נמשיך. אוקיי, אגב, יש עוד משהו מעניין פה. הנושא של קומבינציות. אז המשולש הזה יכול להראות לנו כמה קומבינציות לאובג'קט יש אפשרי. נגיד בחידה, אם יש לנו 16 כדורים, כמה דרכים שונות יש לנו להוציא רק 3 כדורים. אז אנחנו יכולים להשתמש במשולש הזה ככה שאנחנו הולכים אל השורה ה-16, לפי הכמות הכדורים שיש לנו, אז לשורה ה-16, וללכת למקום ה-3, כן, ללכת 0, 1, 2, 3, זה ה-3 קומבינציות, וזה ה... בעצם המספר האופציות שיש לנו להוציא 3 כדורים מתוך 3 האופציות השונות להוציא 3 כדורים מתוך 16 כדורים. אוקיי? זה גם כן איזשהו משהו נורא מיוחד במשולש הזה. שוב פעם, למי שלא הבין, זאת אומרת, אם אנחנו אומרים יש לנו, בוא נגיד, יש לנו 6 ברווזים ואני רוצה כל פעם לקחת 4 ברווזים, או בוא נגיד 3 ברווזים, אז הנה, אז יהיה לי 20 אופציות לקחת, אוקיי? יש לי 6 ברווזים, אני רוצה כל פעם לקחת רק 3, נכון? 0, 1, 2, 3, זה ה... סליחה, יש לי 6 ברווזים. מקווה שזה ברור. אוקיי, אז בוא נמשיך. עוד דבר מאוד מעניין שיש פה, אני שומע את הדברים הכי מעניינים לסוף, אז עוד דבר מאוד מעניין שיש פה, זה לצבוע בנפרד את המספרים במשולש, שהם זוגיים ואי זוגיים, כן, אז זה מספר זוגי, אלה מספרים לא זוגיים, זוגי, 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 לא זוגי, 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 כן, אז אם נצבע אותם בנפרד, נעשה משולש שהוא, בעצם עשיתי את זה ככה שאני מסתכל על זה, אז אנחנו נראה שבעצם אני מדפיס פה בעצם איזה מין סמל, כן, ואני או שאני צובע אותו באדום או שאני נותן לו להיות בצבע הרגיל של הטרמינל, לפי האם הוא, לפי האם המודול של המספר הזה ל-2 זה שווה ל-0, זאת אומרת, עושה הבדל רק בצבע לפי אם המספר זוגי או אי זוגי. בואו נזכור חלק מאלה. אז עוד איבן, ככה קוראים לסקריפט הזה. אגב, כל הסקריפטים, אני שם לינק למטה שזה מהגיטאב של הפרויקט, בדרך לשם תעשו לייק וסאבסקרייב לערוץ, אז ככה קוראים לזה, ואם נדפיס את זה אז אנחנו מקבלים את המשולש הטרלול הזה שהוא פרקטלי לחלוטין, אנחנו רואים איך הוא סודר בצורה סימטרית המספרים הזוגיים והאי-זוגיים. כרגע יש פה רק 35, כדי שזה יצא יפה, אני נעשה רגע 45, נראה שזה לא עושה לי יותר מדי קווים פה, אבל כן, אתם תראו שזה עולה, הפאטרן הזה הולך ונהיה יותר ויותר פרקטל, אוקיי? אז אוקיי, אז זה המספרים הזוגיים והאי-זוגיים פה. הדבר הבא שאני רוצה להראות זה את הנקודה הזאת, שבעצם אם אנחנו נסתכל על הלחסונים, לא כמו שראינו מקודם, השורות, הלחסונים האלה, כן, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 3, זה, אלא אם נלך על הלחסונים בצורה כזאת, זאת אומרת ש 1 ואז 1 ואז פה, כן, 1 ו 1, 2 ועוד 1, 3 ועוד 4 ועוד 1, 1 ועוד 6 ועוד 5 ועוד 1, כן, 4 ועוד 10 ועוד 5,
1 ועוד 10 ועוד 5 וכולי, אז אנחנו נקבל פה, התוצאות של זה יהיה בעצם מה שנקרא פיבונאצ'י, סדרת פיבונאצ'י, כן, הסדרה הזאת של המספרים, שזאת סדרה שדי קל יחסית להגיע אליה, אם רוצים לתכנת אותה, אז בעצם זה תמיד, כן, 2 זה, או בעצם בוא נתחיל מפה, אז 1 זה בעצם 0 ועוד 1, ו-2 זה 1 ועוד 1, 3 זה 2 ועוד 1, 5 זה 3 ועוד 2, 8 זה 5 ועוד 3, זאת אומרת כל מספר הבא זה הסכום של, סיכום של שתי הספרות, שתי המספרים שקדמו לו, כן, 34 זה 13 ועוד 21. אז הטור הזה של ה... או הסדרה הזאת של המספרים, זאת סדרה שיש לה, כן, השלכות בנושא של גיאומטריה, ובכלל הפרופורציות בין המספרים, הם יוצרות דברים שאנחנו רואים אותם הרבה בטבע, והרבה בדברים יפים, נאמנים לסדרה הזאת. אז שוב, די קל לתכנת את הסדרה הזאת ככה מאפס, אבל מה שרציתי להראות, זה שאכן כן, אפשר בעצם לקחת את, את העבודה הבסיסית שקרתה לנו פה, כן, עם הסדרה של המשולש פסקל, ואז לעשות בדיוק מה שאנחנו רואים פה בציור הזה, בעצם למצוא את המיקומים האלה קודם כל, זאת אומרת, את המיקום 0 בשורה 0, אחר כך מיקום 0 בשורה 1, אחר כך מיקום 1 בשורה 1 ומיקום 0 בשורה 2, אחר כך את מיקום 1 בשורה 2 ומיקום 0 בשורה 3, זאת אומרת למצוא את השתי סדרות אינדקסים האלה, ואז למצוא את הערכים שנמצאים באינדקסים האלה במשולש שלנו, ואז מתוכם לחבר אותם, כן, להגיע לזה בצורה כזאת, זה צורה די מורכבת, אבל עשיתי את זה על ידי זה שבעצם ממשתי פה פונקציה, שהפונקציה הזאת מביאה לנו את הסדרות האלה של, של המספרים, כמו שרצינו, זאת אומרת, אני יכול לקחת רק את, רק את הקוד הזה, ננסה להריץ אותו בנפרד רגע, אז בואו נעשה רגע new, נשים אותו פה, ונעשה לזה רגע save as, נשים את זה פה, כן, פה, רק נקרא לזה רגע t.py, אוקיי, אז אם אני אריץ את הדבר הזה, ונעשה פה למטה print לדבר הזה, נשים פה סתם איזשהו מספר, לא משנה כרגע, אז אתם תראו מה אני מתכוון, print לדבר הזה, נריץ את זה, אז בוא נעשה פה, אוקיי? אז אנחנו מקבלים רשימה שהרצף של, של הסדרה הזאת שאנחנו מחפשים פה, איפה התמונה הזאת הייתה? כאן, אוקיי? אז אנחנו נקבל את אותו הדבר, זאת אומרת, השורה ה-0 במקום ה-0, אחר כך השורה במקום ה-1 במקום ה-0, כן? שורה במקום ה-1 במקום ה-0, אחר כך אנחנו נקבל שורה מספר 1 במקום ה-1 ושורה מספר 2 במקום ה-0, שורה במקום 1 זה. אז זה הסדרה של המיקומים שאנחנו נצטרך להוציא, לחלץ מהם, אז זה החלק של הפונקציה הזאת. אחרי זה פה הפיבונאצ'י זה כרגיל, אנחנו מכניסים את זה לתוך רשימה שנקראת F, ואז אנחנו בעצם שומרים לתוך DX מה שאנחנו נקבל מהפונקציה הזאת. ב-B אנחנו פשוט מייצרים פה סדרה של מספרים עוקבים, כן, 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, זה מה שיהיה לנו ב-B, ואז אנחנו עוברים 1, 1 על הסדרה הזאת ב-B, ובעצם פונים אל F, F זה בעצם הסדרה ששמרנו לתוכה את כל ה... ערכים של המשולש, ומבקשים את הערכים שהם היו שם בדיאגונלס, וכן, ואז בסוף דוחפים, עושים append לסם שלהם, כי זה מה שאנחנו בעצם מנסים להגיע אליו פה, אנחנו רוצים להגיע לחיבור של הערכים האלה, כדי לקבל בסוף את הסדרה של הפיבונאצ'י, לכן כן, זה מה שאנחנו מקבלים בסוף, אם נריץ פה את הטרמינל, ונגיד לו להריץ לנו את ה... פסקל פיבונאצ'י,
אז אנחנו נקבל, עשיתי את זה עם נקודות, אבל אנחנו נקבל כמות של נקודות, כן, פונקציה יפה כזאת, פה זה כבר מתחיל להיות מגיל בגלל הטרמינל, אבל אנחנו מתחילים לראות פה את הצורה הזאת של ה, כן, אותו הכיפוף הזה שיש פה, כן, כל הכבוד לו, איזה יפה הוא. יופי, אז זה הסדרה הזאת, עכשיו זה פה עד לכאן, אני הבאתי את זה, אני מציע לכם להמשיך ולחקור את הנושא הזה של המשולש פסקל, אחד מהתכונות הכי מעניינות שלו, זה בעצם שעל ידי הרצף הזה שאנחנו מקבלים בכל שורה, אנחנו בעצם יכולים לפרוט החוצה מה שנקרא משוואות binomials כאלה, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לפתור משוואה שהיא במעלה שלישית, אז אנחנו יכולים לפתוח אותה על פי הסדרה הזאת, זאת אומרת, כן, יש פה את ה-1, 3, 3, 1, 1, 4, 6, 4, 1, כן, זה הסדרה של המספרים, היא ממש נמצאת פה, וזה הדרך שלנו לחסוך המון המון חישובים, כי אחרת, אם אנחנו רוצים לעשות את הפירוט הזה באלגברה רגילה, זה היה לוקח לנו המון המון המון, המון המון עפרונות היו נשברים בדרך. אוקיי, אז חברים, אז אני מקווה שאתם נהנים מהתוכן הזה, אני לאט לאט נכנס פה עם כנראה לתוכן שיותר קשור למתמטיקה וגיאומטריה. נראה לאן זה יוביל אותנו. מקווה שאתם נהנים. אז יאללה ביי.